הסרטוני זה הפור. וזה מלמד שהיו שם בני אדם רבים. פה ישב הכפר, שחלק מהקרופולי שלו ישב בתוך השרידים של המבצר הזה. זה הערה אחת. הערה שנייה אומרת שהעניין של התרגום שאמרתי לתורות ישר על יל, זה נכון שבמקור זה מתכנס לפרשים, אבל זה אמור להיות כינוי לאבירים, לאבירים הרכובים, ולכן זה בעצם מבצר האבירים. מוכר גם בספרדית, יש פה אנשים שבקיעים ואמור. אז הנה הוא גם, בטח. שהכל הגיבה נכון, אבל לא בשטח הקור הזה. השטח הקור הזה זה בית הקברות של הקר, שכמו שבשנים האחרונות המוסלמים התחילו לשפץ את הבתי קברות של הקרים שנעזבו ב-48. והאפור הזה זה פשוט ריסוס נגד הסבים שהם עושים כל שנה. זה בית הקברות של הקר, הקר יש שם מעל. תודה, ועכשיו אנחנו נשמע משהו על חטיבה 7. אני רק רוצה להקדים ולומר את העניין הזה שהחטיבה הזו קשורה מאוד מאוד לפריצה של דרך בורמה. דיברנו בפעם הקודמת על המאבק כוחות ההיסטורי כיצד תיקרא הדרך, כי ההנצחה היא דבר של כניסה להיסטוריה, וכניסה להיסטוריה היא סוג של צריבת תודעה. חטיבה 7 הייתה חלשה בדברים האלה, היא רק קמה אז, לא היה לה את העילה של הפלמ"ח, היא חטיבה שלוקטה מכל מיני מקומות, תכף החבר שלנו ממבוך אורון קצת יספר יותר. אני רק מזכיר דברים שדיברנו בעבר, הראיתי לכם את הצילום המפורסם, איך שליד המקום דר מוחסן בכניסה יושב לוחם של חטיבה 7 עם שלט דרך 7, נכון? הראיתי לכם את זה, זה לא נשאר שריד הזה, אף אחד לא זוכר שזה דרך 7, כפי שאף אחד לא זוכר שהדרך שפה למטה, שעוד מעט נבקר בה, שאנחנו קוראים לה דרך האיילות, הייתה קרויה דרך גבעתי. גם זה, גם גבעתי באזור הזה לא הייתה חזקה, היא פה השפעה חזקה של אנשי רבין. ככן כל הפארק פה קרוי פארק רבין, אנשי הראל, אנשי פלמ"ח, הם שהבילו פה, וגבעתי זה לא פלמ"ח, אז גבעתי לא יצריך להכניס פה רגל מבחינת שמות ותודעה היסטורית לימים, בוודאי לא חטיבה 7 שלוקטה מכל מיני מקומות, לא היה לה עורף אידיאולוגי ברור ולא סיפור מפלגתי ולא שום דבר שבישראל, בעם היהודי, יודע להכניס מהר לדפי ההיסטוריה. ככה לרכב, להוריד חלק למטה כאילו לא עשה שום דבר ולנכס לעצמו את כל היתר. אז חטיבה 7 היא באמת אחד מהנבחים האלה. נשמע קצת על המפקד המאוד נערץ ומוכשר שלה, שלמה שמיר, שפגשו אותו. אני רק מזכיר שבדרך בורמה, שעלינו במעלה תאנים, הזכרנו את פעולו לקבוע בדיוק איפה יעלו את המעלה הזה ובעיקר איפה ירדו לסרפנטין, כדי לא לחטוף הפגזות מהאזור הזה, ומצד שני שהנדסית יצליחו לרדת למטה לכיוון היובל של נחל מאיר. זה לא היה פשוט. ולכן שלמה שביר, ולכן בגלל ההקמה של החטיבה הזאת כאן לימים הפכה להיות חטיבה ממוקנת לחטיבת שריון, כמו שאתם יודעים, קהלני וכל הסיפורים, אז האנדרטה הארצית של 7 נמצאת פה בלטרון. מילה אחת ונזוז. ברשותכם רק משהו קצר. שנת 1948 כידוע, לפני קום המדינה, בעצם יש לנו רק הגנה. הגנה מחולקת לכל יישוב את המחלקת הגנה שלו, ואין בעצם משהו ארצי. יש לכאורה מפקדה ארצית, אבל כל יישוב מגן על שלו. אדם שגר בכפר סבא מגן על כפר סבא, אדם שגר בחיפה מגן על חיפה. רצו לארגן משהו יותר רציני, ולכן בעצם שלמה שמיר יוצא במסגרת שליחותו של בן גוריון לחפש מישהו שיעץ לנו איך לבנות צבא. מביאים לכאן בסוף את קולונל מרקוס דייוויס, נראה מיקי סטון, שיבוא לייעץ לנו איך לבנות את כל הסיפור הזה כאן. והוא מחלק את ההגנה לשבע חטיבות מרכזיות, כמובן, לפני כן זה היה מחוזות, שמחלקים את זה לחטיבות. כאשר לוקחים את הארץ בגדול ועושים כל האזור הצפון קו. חלק לשש. נכון, שש. ושבע בא אחר כך. יש 7, אבל זה... שנייה. חטיבה הראשונה תהיה בצפון כמובן, יקראו לחטיבת גולני לימים, אבל פשוט מספר 1. מתחתיה חטיבה מספר 2, מתחתיה 3, 4, 5, 6 בירושלים ופלמ"ח. זה בעצם השביעית שלרוב לא סופרים אותה במסגרת הזאת. כמובן לכל גדוד, לחטיבה הראשונה, מספר 1, יש לה 3 גדודים, וקראו להם 1, 2 ו-3. ולחטיבה מספר 2 גם 3 גדודים, קראו להם 1, 2, 3, וככה כל חטיבה 1, 2, 3.
עד אשר פתאום מסתבר שאתה מדבר בקשר, אומר אחת את הגברת שתיים, יש בעיה, אז מה עושים עם זה? אז לוקחים את הגדודים של חטיבה 1, מחלקים אותם ל-11, 12, 13. כמו שיטת בית המלון, מה שנקרא. אם אני רוצה להגיע לחדר 412, אני הולך לקומה 4, חדר 12. זה לא שיש 412 חדרים. ולכן בעצם הגדודים של חטיבה 2 יקרו להם 21, 22, 23, וכך ב-48 קל מאוד לזהות. גדוד 53 שייך לחטיבה 5, גדוד 74 שייך לחטיבה 7. אז ככה זה קודם כל קל לחשב את זה. באמת היו לנו שכה כל 6 חטיבות חיש, חילות שדה, ועוד חטיבת פלמ"ח, שבתקע היו גדודים, וחילקו אותם לחטיבות. הקשר חטיבה אחת, כינו אותה גולני, אל מול פני לבנון, כל היה לבנוני, אחרי זה גולני. חטיבה 2 קראו לה קרמלי, מתחתיה אלכסנדרוני, מתחתיה חטיבת קרייתי, מתחתיה חטיבת גבעתי מרם לדרומה, וכאן באזור ירושלים, גוש עציון, ירושלים, חטיבת עציוני. כך היו בעצם 6 חטיבות של צה"ל, חיש, ובנוסף פלמ"ח מחולקים לגדודים, בסוף מחלקים אותם 3 חטיבות. חטיבה אחת נמצאת כאן בירושלים, הר האלוהים, הראל, חטיבה בצפון, יפתח, חטיבה בדרום, נגב. סך הכל יש לנו את חטיבות צה"ל בימים ההם. כמובן, הפלמ"ח לא רוצה לקבל חד-ספרתי, הם רוצים דו-ספרתי. אם פלמ"ח לא חיש מסכנים כאלה, הם רציניים. וחטיבת הראל מקבלת מספר 10, חטיבת יפתח 11, וחטיבת הנגב 12. כל זה קורה עד ה-15 למאי. 15 למאי, ה' באייר, בעצם יום למחרת, בשבת, בן גוריון אומר שהיא מצוקה. יש לי את אזור ירושלים, אומר בן גוריון, יכולה להיות ירושלים בלי ישראל, אך לא תהיה מדינת ישראל בלי ירושלים, חובה לתגבר פה כוחות. מה עושים? מקימים חטיבה נוספת. קורא בן גוריון לשלמה שמיר על איזה, על חוף הים, הוא קורא לו שם לאיזה משרד קטן שאומר, אתה הקצין הבכיר שנשארת מהצבאות הקודמים, אז לקחו בעיקר קצינים בכירים מהצבא הפולני, בעיקר מהצבא הבריטי, אתה הצבא הבריטי, תקים לי חטיבה. כל השאר צריך לזכור, בצה"ל, בהגנה עוברים שני קורסים. קורס הכשרה בסיסי, קורס ממקפים, אולי במקרה הטוב, ולימים גם קורס ממ"מים. זהו, אין יותר הכשרה בצה"ל, גם יצחק רבין, רמטכ"ל, עבר קורס, שני קורסים, קורס ממ"מים, קורס קצינים, נהיה מח"ט, כן? לא לשכוח, בין 26 מח"ט. נסיים בזה כבר נאמר, אם כן שלמה שמיר נקרא אליו ואומר לו, תקים חטיבה. איך נקרא לחטיבה הזאת? מן הסתם חטיבה 7, כי יש כבר 1, 2, 3, 4, 5, 6, אז קראו לה חטיבה 7, זה המספר הבא שקיים. חטיבה 7 בעצם, איך הוא מקים אותה? הוא אומר לה, תחפש אנשים. זהו, הולך לחפש אנשים, יוצא שלמה שמיר רק שמה עם תקציב, חוזר לבן גוריון, אומר לה, מה עם תקציב? אמרתי ככה מזכירה, נותנים לו זה 100 שקל, משהו איזה 100 לירות, כן, דאז, בריטיות בכלל, לך תצא משהו. אז שלמה שמיר הולך קודם כל, מוצא איזה בית מלון באזור, סוחר חדר, מזכיר חדר, למעלה ואומר, זה מטה חטיבה 7. ועכשיו הוא מחפש אנשים, מחפש קצינים שהם פנויים עדיין, הראשון שמוצא זה כמובן הרצוג. נכון, לימים כמו נשיא המדינה, הוא יהיה קצין המודיעין של חטיבה 7, ואולי באמת חיים הרצוג, אולי בו אפשר לתלות באמת מה לעשות, נכון, בעיקר הפשלות בלטרון היו מודיעיניות. מודיעיניות ואחרי זה גם הכשרה של אנשים. אבל מאיפה יהיה, אחרי שהוא מסדר מטה, מאיפה יהיו לו חיילים? התשובה היא ככה, יש לנו 6 חטיבות, נכון? זוכרים, 6 חטיבות. אז בעצם אומרים ככה, כל חטיבה תתרום פלוגה. יפה, אז כל חטיבה תתרום פלוגה, עם הציוד, עם הכל. ככה זה אמור להיות, הם לא באים ציוד, אבל כל חטיבה תתרום פלוגה. לכן יש לנו עכשיו 6 פלוגות לחטיבה 7 אוטומטית. שבוע לאחר מכן, יש כבר כמובן 6 פלוגות לחטיבה 7. אז כל פלוגה תתרום, כל גדוד, כן? יש לנו 6 פלוגות, ולכן זה או 3 גדודים מלאים, מסתער למי שקצת פחות בקיא בצבא, ולגדוד יש 3 פלוגות בגדול. יש לנו 6 פלוגות, זה אומר או 3 גדודים מלאים, או 2 גדודים חסרים. אמרו נלך על... הפוך, הפוך.